שמי דרורה ציפמן, אני אוהבת לטייל בעולם ולצלם. בחודש אוגוסט 2019 יצאנו קבוצה של צלמים למסע של צילום במינמר, עם המדריכים זיו קורן ואיתמר פלג. מינמר ידועה יותר בשמה הקודם בורמה, והיא מדינה שעברה תהפוכות שלטוניות רבות בעשרות השנים האחרונות. מינמר נמצאת בדרום מזרח אסיה וגובלת עם כמה ארצות, תאילנד, לאוס, סין, הודו ובנגלדש. מינמר היא אחת המדינות המסתוריות והמרתקות ביותר באסיה, ויש בה את אחת התרבויות העשירות ומיוחדות בעולם. היא מלאה בנופים ובטבע עשיר, פגודות מוזהבות ונוצצות, ומצד שני עוני חמור וחוסר קדמה. המדינה גדולה מאוד, עם שבטים רבים, שלכל אחד מהשבטים יש ייחוד ספציפי משלו. במשך השנים העם הבורמזי דוכא תחת שלטון דיקטטורי אכזר, ועם כל זאת האנשים הם שקטים, מסבירי פנים ותמימים. יש במינמר הרבה צבעוניות של נוף, שווקים, בגדים ואנשים שמצטלמת נהדר. התחלנו את מסענו ביאנגון, אשר נמצאת בדרום המדינה. הצטרף אלינו המדריך המקומי רוברט, שהוא גם צלם בעצמו. יאנגון היא העיר העשירה והגדולה במינמר, אבל השהות שלנו בה הייתה קצרה מאוד. מטרתנו העיקרית הייתה לטייל באזורים כפריים של המדינה. ועל כן, למחרת בואנו, שמנו פעמנו אל עבר בגן, עיר 1000 הפגודות. עיר המקדשים בגן היא אתר ארכיאולוגי בלתי רגיל. על שטח של 40 קילומטר רבועים ניצבים אלפי מקדשים ומבני דת שונים ומשונים. כולם נבנו בין המאות ה-11 וה-13. אז הייתה בגן מרכז בודהיסטי חשוב ואתר עלייה לרגל. בתוך השטח הזה, בין הפגודות, קמו גם כמה כפרים קטנים. בבוקר השכם פגשנו בשיירה של ילדים נזירים העוברת בכפר. הם אספו אוכל שנתנו להם התושבים. זאת הארוחה היחידה שלהם למשך היום. בכפר אחר ראינו תהליך יצירה של קדים. מינמר מורכבת משבטים רבים ששונים אחד מהשני במראה, בלבוש ואפילו בשפה. למשל, באחד הכפרים שהתארחנו בו, מה שמייחד את תושביו, אלו הם התסרוקות המיוחדות שלהם. בראש הקהילה עומד נזיר בודהיסטי, ובמקביל למסורתיות, אורח החיים שם יחסית מודרני, ולתושבים יש אפילו מקלטי טלוויזיה.
בדרך משם עצרנו במטע של קוקוס וצפינו בתהליך העיבוד של נוזל הקוקוס. הוא שאלתי מה זה הלבן הזה? הוא אומר, יש את התהליך הזה, שזה תהליך של לעשות מה שיכולנו עם סוכריות דבש. הם שמים, הם קוראים לזה יי, ואז זה נוצר או סאקה, שזה סוג של ליקר, או... מה, הלבן הזה? כן, זה מה שמייצר, או בירה. סוג של בירה זה מייצר. שאלה איך שמים את האי, זה מדהים. למחרת בבוקר הספקנו להתארח בפסטיבל דתי, לפני שטסנו ליעד הבא, אגם אינילה. אחרי הטיסה, בדרך לאגם, עברנו בשדות של אורז, וראינו את תהליך השתילת האורז. אגם אינילה הוא מקום מאוד מיוחד, תושביו גרים על פני המים, בבתים שבנויים על כנוסאות ששקועות בתחתית האגם. התחבורה בין הבתים מתבצעת בסירות בלבד. באגם ישנם דייגים שמפעילים את הסירות שלהם בצורה מופלאה, בעזרת הרגל הימני בלבד. גם האיסוף האצות היא פעולה שכיחה כאן. בעוד הגברים עוסקים בדיג, הנשים עובדות בבתי המלאכה. ביקרנו למשל בבית מלאכה להכנת סיגר. כמו בתי המגורים, גם בתי המלאכה בנויים על פני המים. אפילו לשוק שלהם מגיעים בסירות. מה שמאפיין שוק זה, שיש בו הרבה מוצרים סינים בגלל הקרבה לגבול סין.
מאגם אינילה המשכנו את מסענו באוטובוס אל עבר לויקאו, שהיא בירתה של מדינת קיה, שבצפון מערב בורמה. גם כאן בדרך צפינו בשתילת האורז וירקות בשדות. אחרי הנסיעה הארוכה הגענו אל שוק ססגוני של לויקאו. כאן אפשר היה להבחין בשוני בין השבטים השונים לפי הלבוש וכיסוי הראש. למחרת ביקרנו במנזר של נערים נזירים בודהיסטים, משפחות מרובות ילדים שאין להם כסף לכלכל אותם, שולחות את התלמידים הטובים למנזר. בזמן ביקורנו במנזר התרחשה בדיוק התאספות של נערים מכמה מנזרים שהמתינו לבואם של משפחות מאמצות שהזמינו אותם לבלות את החג בבתיהם. לאחר מכן גם ביקרנו במנזר לבנות יתומות. בשטח המנזר מסתובבים גם ילדים יתומים שאינם נזירים ומחכים להורים מאמצים. בהמשך ביקרנו בשבט הפדאונג, המכונה שבט ארוכות הצוואר. נשות השבט עונדות טבעות ברונזה סביב צווארן כבר דורות רבים. הטבעות מסמלות את היופי המסורתי. למחרת טסנו אל מנדלי, העיר השנייה בגודלה במיינמר, והמשמשת כמרכז תרבותי ומסחרי של צפון המדינה.
במנדלי יש שוק גדול באזור תחנת הרכבת. כמה מהרוכלים יושבים על פסי הרכבת, וכשהרכבת מתקרבת הם קמים, ואחרי שהרכבת עוברת הם חוזרים למקומם. כשהרכבת הגיעה, עלינו עליה ונסענו למקום שנקרא טאון ביון, שהוא כפר ליד מנדלי. ובטאון ביון נערך בדיוק פסטיבל הרוחות, בו יוצאים המאמינים למקדשים כדי לפייס את הרוחות. למחרת המשכנו את מסענו והגענו אל המרפורה, עיר חיי הנצח הנמצאת בתוך מנדלי. את הסחורות שמגיעות לכאן סוחבות דווקא סבליות נשים. לאחר מכן הגענו לאגם טנק תמן, שבו ניצב גשר האיובין. גשר זה קיים יותר מ-200 שנים ואורכו יותר מקילומטר. על כן נחשב גשר עמודי העץ הארוך בעולם.
את מסענו סיימנו בחזרה ביאנגון, העיר הגדולה. נסענו במעבורת כדי לתור את הסביבת יאנגון. הגענו לכפר מאוד עני, תושביו חיים ממש על תעלת הביוב. בפער בין הכפר הזה לבין העיר הגדולה והעשירה שנמצאת לא רחוק ובלתי נתפס. יאנגון, העיר שבה ביקרנו בסוף מסענו, הייתה שונה לחלוטין מהמראות הכפריים שהתרגלנו אליהם במהלך המסע. יאנגון מלאה במקדשים מפוארים ומושכת אליה מאמינים רבים, במיוחד אל הפגודה שוונגון המוזהבת, המהווה את האתר הדתי החשוב ביותר במיינמר. זה היה אחד המסעות המעניינים והיפים שחוויתי בימי חיי. אני שמחה שהזדמן לי לבקר במקום עם תרבויות כל כך שונות ולתעד אותן. המדריכים, הצלמות והצלמים
שנסעתי איתם היו מאוד נחמדים ועזרו לי הרבה במסע, והתפלאו לראות שגם אישה בגילי יכולה לצאת למסעות כאלה.